לנו דיון באוטו, אני אמרתי החיטה צומחת שוב. לא, אני אמרתי שהמשפט הזה, יש בו גם משהו שהוא למראית עין. היכולת בסוף להתמודד בהתמודדות טראומטית, היא דווקא להסתכל על הטבע, על משהו שהוא גדול ממך וחזק ממך בארבע רמות. תפוח אדמה. ככה נראה תפוח אדמה? אנחנו אוכלים את החלק הלא נכון שלו. ממש. אתה גם שמח לעבודה? יום ראשון בבוקר, אני מגיע, איזה כיף. יאללה, יוצאים לעבודה. חלפו מעט יותר משנתיים מהביקור הראשון שלנו כאן, שהיה טרי מאוד. כן. אני אגיד לך שאני מגיע בהתרגשות ובחשש, כי הייתי בסביבה עד 7 באוקטובר, אבל לא הייתי בבארי, ולא הייתי באף אחד מהמחוזות המדממים. כמהימנעות או בדיעבד אני יכול להגיד שנמנעתי מזה, כן. אבל החיטה צומחת שוב. החיטה צומחת שוב במובן הנפשי, במובן הקיומי, בטח, אבל במובן המדיני, הלאומי, יש בזה גם משהו שאתה אומר, לא, חברים, החיטה לא צומחת שוב. היא צומחת שוב לכאורה, אבל היא תקופה יותר. אהלן, חביבי. מה איתך? איזה יופי. אני גם מקבל כזה? אוקיי. איזה מרגש שזה. מרגש לנו, נעים מאוד. וואו. הש"ג הזה זה עדיין... אותו ש"ג, אותו מבנה, אותו ש"ג שהיה ב7 לאוקטובר. בבוקר הקיבוץ מתמלא במאות אנשים, עובדים של המפעל ושל העסקים בקיבוץ, ואחר הצהריים הוא מתרוקן. זה שכונות גדולות מאוד שנהרסו, אני אומר משהו כמו 150 בתים שהוחרבו. הקהילה כרגע נמצאת בקיבוץ חצרים, נכון? נכון, כל הקהילה כרגע מתארחת בקיבוץ חצרים, בנו לנו קיבוץ. בסוף קיבלנו החלטה להוריד את הבתים ולהשאיר למדינה בית אחד, ומקימים פה חיים. תראה מה זה, עוד לא נכנסנו למקום, קיבלנו ככה את הטראומה, את התקומה, את היסוד, את הסוציאליזם ואת התקווה. כן, הרבה תקווה. חקלאות בארי, כמה דונם אתם מאבדים? 15,000 דונם. שם ראיתי מטעי אבוקדו שחלפנו עליהם. כן. ומה עוד אתם מגדלים? אז בארי עם 1,600 דונם של גרעיני חוכובה. יש לנו תפוזים ופרדסים בעצם. יש לנו בוטנים. שעורה. תפוח אדמה. תפוח אדמה. כן. ככה נראה תפוח אדמה? ככה נראה תפוח אדמה. לא הייתי חושד שיש פה משהו. אנחנו אוכלים את החלק הלא נכון שלו. ממש. אם אני אעשה כזה קצת ככה, הופה, החפרפרת. תראה. יש תפוחים. איזה זן זה? הוא אדום? כן. כן, אז יכול להיות שהוא... מה, זה די קסם. או מוצרט, או דזירה. איזה יופי. וואו. עכשיו, הקליפה שלהם עדיין מאוד רכה, ולכן הם... הם עדיין עוד לא מוכנים. כל דונם של תפוח אדמה מייצר סביב 5 טון של תפוח אדמה, ורק בבארי יש 2,000 דונם של תפוח אדמה, 10,000 טון לפחות של תפוח אדמה. מייצאים לאירופה בכמויות. שעורה זה חדש לגמרי, נכון? לא. שעורה לוויסקי. שעורה לוויסקי. זה חדש. מה זה אומר שעורה לוויסקי? זהו, אז אנחנו, קיבוץ בארי יש בו חבורה של שותי וויסקי, ובעצם אחרי 7 לאוקטובר היה אמור להיות אירוע, ובעצם 7 לאוקטובר טרף את הקלפים, ולא יכולנו לחזור לבארי, ובעצם עשינו את האירוע הזה במילקן הני במזקקה בתל אביב, ליד בלומפילד, ושם נוצר קשר מאוד מאוד חם, וכמה חודשים אחרי נפגשנו איתם פה בבארי. כבר יכולנו לחזור לבארי, נפגשנו איתם בפאב, ואז בחור בשם תומר גורן אומר לי, כאילו, ולמה שלא נגדל שעורה לוויסקי? גם קציר חיטים וקציר העומר, בסוף הוא חלק מהמסורות שמחזיקות אותנו קדימה. ועוד מעט אנחנו נוריד את השעורה הזאת, ואנחנו שנה הבאה נשים עוד שעורה. היה לנו דיון באוטו, אני אמרתי החיטה צומחת שוב,
לא, אני אמרתי שהמשפט הזה, אתה יודע, יש בו גם משהו שהוא למראית עין. יכולת בסוף להתמודד בהתמודדות טראומטית על קהילה שעוברת טראומה, היא דווקא להסתכל על הטבע, על משהו שהוא גדול ממך וחזק ממך בארבע רמות. אתה רואה את העונות ואת הגשם מגיע והכל, הכלניות פורחות, למרות שלפני שנייה נטבחו פה אנשים, אבל הכלניות גודלות עוד פעם. ואחרי זה מגיע הקיץ והכל נעשה עוד פעם צהוב, ואתה אומר, וואלה, ומגיע הסתיו. גלגל החיים הזה שאנחנו נמצאים על המערכת הזאת, זה כמו שלטבע יש את החיים, שהוא חזק מכל דבר. גם לנו יש את החיים. ידעת שתהיה ככה? שתדע... התשובה היא לא. התשובה היא לא, אני ממש לא חשבתי, הייתי בטוח שאני אזדקן עם דנה עד יומי האחרון. מישהו הכין לי משהו אחר. לקחו אותה בגיל 48, ולכן אני חושב שפה אני אומר לך, אל תגיד בחיים מחר, לך תעשה מה שאתה רוצה כאן ועכשיו, אתה אפילו לא יודע מה יקרה מחר. ואם אחד מהילדים מתקשר, אומר לך, אבא בוא הביתה, תגיד להם, אני בא. סוואדי קאפ, שלום. סוואדי קאפ. הידי. נהנה. שלומי, מה קורה? הכל טוב? נעים להכיר. ספר לנו מה, לאיזה רגע הגענו. הגעתם לרגע סוף עונת האבוקדו? לנו יש נוהג קבוע שבו אנחנו מניחים לשלומי, הסקרן, להתנסות במגוון פעולות חקלאיות. נראה לי שקטיף אבוקדו הוא קל יותר מקטיף מנגו למשל. בוא קודם כל, והרבה יותר קל מהגמעת הגלים. אז אנחנו מגיעים לפרי, כן. בעצם תופסים אותו ביד אחת, כן. יד שנייה יש לנו פה את המקטפה, כן. והיא מעלה אוקיי. הולכים בזה. זה נראה לי די פשוט סך הכל. שמים בתרמיל. יש מה שאני צריך לדעת, להיזהר, לא, רגיל. הכל בסדר. אוקיי. מרגש. אוקיי. תשמע, ככה זה יחזיק. בתל אביב הוא פותח עכשיו סניף אני עושה את בוטיק זה עם האצבע. של התיקים האלה. ברור. אנשים הולכים ככה והם קונים את זה ב-600 שקל באטה. תיקי מטה. איזה יופי. נניח. וככה, כן? זה היה לגיטימי? יס. זה כל כך כיף. מה אתה חושב מה שהוא עושה? זה נראה לך... האבוקדו הזה שהוא מתקלף מקליפתו. לך יש אבוקדו כל השנה כמעט. כל הזמן יש אבוקדו. נכון, היום אבוקדו כבר נהיה כמו עגבנייה, הוא כאילו כן. משהו שאתה אוכל כל יום. אמרת שאתה נתת את המטע הזה, בן כמה הוא? התחלנו ב-2018, נכנסנו בבת אחת, בטווח זמן של 2 ל1,000 דונם, זה היה הימור גדול. האבוקדו באופן מסורתי, נקרא לזה, תמיד היה מזוהה עם עמק חפר, עם הגליל המערבי. לאט לאט בשנים האחרונות נטעו גם בעוטף עזה, אבוקדו זה עץ צריך הרבה מים, הרבה השקיה. ירדן, אתה בן הקיבוץ? כן, אני נולדתי בבארי. איפה היית? ב7 באוקטובר לא היית פה, הבנתי. לא הייתי בקיבוץ. איפה היית? במרכז. כל שאר המשפחה שלי הייתה פה, אנחנו 5 אחים, הורים, בני דודים, דודים. חזרתם לאבד באופן מיידי כמעט, נכון? אחרי בערך 1.5 שבוע, אני אמרתי, די, אני כבר צריך לחזור למקום שלי, לשטח, לטבע, לבית. אני עוד ב5 באוקטובר עוד כתבתי עם קבוצה של עזתים. ב7 באוקטובר היו לנו 14 פועלים תאילנדים. בודדים מאוד נשארו, אצלנו עזבו כולם. לקח לנו כמה ימים להתארגן על הדבר הזה. כל מיני ארגונים אזרחיים כאלה ואחרים הגיעו עם מתנדבים. וואו, זה היה באמת מדהים, ואנשים מדהימים באמת מכל חלקי החברה. דתיים, חילונים, אפילו חרדים היו לנו פה עם החליפות הארוכות שלהם והכובעים. אגב, זה מדהים וזה לא מסופר. לא, אבל זה לא מסופר. יש בזה משהו מעודד מאוד לשמוע. ימים מאוד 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 קשים. כל יום ככה השתחררו שמות, וכל יום גילינו על אנשים חדשים שזיהו את הגופה שלהם בעצם. איבדתי את אחי הגדול ב7 באוקטובר, הוא היה חלק שחר, חלק מהכיתת כוננות. נלחם במרפאת שיניים, סיפור שנהיה ככה קצת מפורסם בישראל.
זה היה איזושהי לחימה של 7 שעות בדיעבד, אנחנו יודעים שזה הציל הרבה מאוד אנשים, ובעצם מנע את ההתקדמות של המחבלים ממערב למרכז הקיבוץ, בעצם מנעו נזק טבח הרבה יותר גדול ממה שהיה. והמבנה הזה פה זה ממש המרפאת שיניים, וזה בעצם החבר'ה שנפלו פה במרפאת שיניים. אנחנו מנסים להבין באיזה טכניקה נפשית אתה צריך להשתמש בשביל לעבור ליד כל דבר כמעט פה. ובטח המקום הזה, בטח האנדרטה הקטנה הזאת בשביל לחיות תוך כדי ולפעול. תשמע, זה איזושהי החלטה, מצד אחד הדחקה, מצד שני החלטה מודעת שאתה עושה, של להמשיך קדימה, ואני עשיתי את ההחלטה הזאת דקות אחרי שנודע לי על שחר, ואיכשהו דווקא להיות פה ולהמשיך להיות פה ולקחת קבוצות של משלחות של חבר'ה שהגיעו מכל העולם לשמוע את הסיפור ולספר את הסיפור. העשייה זה יותר טוב מהכל. אז אף פעם לא עברה בך אף פעם המחשבה של אולי אתה לא צריך לגור בלב הפצע. דווקא העובדה שהמקום הזה חולל, היא נותנת לך את המוטיבציה לרצות לבנות אותו ולחזור לפה. ואני אומר לך שבסוף הבית שלנו זה האזור הזה. כן, נרצחו לנו 102, 10% נרצחו בקיבוץ. זה המשמעות. אני מעריך שעוד 10% אולי לא יחזרו. אבל מי שיהיה פה, אנחנו נהיה קיבוץ של 800 בערך, יהיה פה קיבוץ מדהים. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם את השכונות החדשות שבארי בונה לאחר 7 באוקטובר. זה הבית שלי, זה בית שנבנה על חורבות האזור של הבית של פסי, המקרה הזה. זה המקום שאני צריך להתרגל אליו, להשתקע בו. בואו ניכנס תראה לנו. מתנצל על הקפה, אין קפה, אבל... הופה. הבית הזה הוא נבנה די דומה לבית הקודם שהיה לי. הממ"ד שלי בבית שנשרף והוחרב, זה אותו ממ"ד. בדיוק אותו דבר, אותו גודל. למה הוא שימש החדר בבית? הוא היה חדר אורחים. 6:30 בבוקר, 7 לאוקטובר, בעצם יצאנו החוצה ולא הבנו מה קורה. אני, דנה, כרמל והדר, נכנסים לתוך הממ"ד, סוגרים את התריסים בבית, הכל תריסים חשמליים, מורידים את הכל, נועלים את הדלת. המחבלים הגיעו אלינו לקראת 9 ומשהו. אני עומד פה, מחזיק בכל הכוח את הידית למעלה. כרמל, מצד שני של המשקוף פה, פשוט לוחץ עליי את הידיים שאף אחד לא יפתח לנו, את הידית. אתה שומע את הצעדים על הרצפה, כי אתה עומד ברמת ריכוז מטורפת. הם באו ישר אלינו. ובעצם מתחיל מלחמת הורדת ידיים על הידית של הדלת. אחד המחבלים, פשוט אומר לי, יפתח אלבב, פתח לדלת. ואני אומר לו, הולך, אני חוטף צרור פנימה. כרמל עם הידיים שלו מושכות ככה קדימה, 2 הכתפיים עפות. אני ממשיך להילחם, לא עוזב את הדלת. והם כבר הבינו שאני קרוב מאוד למשקוף, הם תפרו אותי על קו המשקוף, ולא עובר כמה זמן, אני כבר לא מסוגל יותר להחזיק על רגל שמאל. הרגל קורסת, רגל שמאל, אני נופל פנימה, לתוך הממ"ד, אף אחד כרגע לא מחזיק את הידית. אף אחד. הם ניסו להיכנס אלינו, הם לא הצליחו להיכנס. ואני אומר לך שאנחנו בתוך הסיטואציה עכשיו, והעשן סמיך נכנס בטירוף פנימה. המחבלים רואים שאנחנו לא קופצים החוצה. והם מקבלים החלטה לפוצץ את החלון. פאנל אחד נתקע במשקוף, והפאנל השני פותח הצידה בערך 10-15 סנטימטר שמאלה, אז היה לנו זרימת אוויר. עשן נכנס, עולה, יוצא. פתאום אתה יכול להסתכל על הצדדים, בוא'נה, אנחנו חיים. עכשיו, כרמל יושב בצד, ניסו לעשות לו חוסמי עורקים, הבעיה שפה למעלה, כמעט לא הצלחנו. קיבלנו 3 רימונים פנימה. פתאום שומעים 2 יריות מהחלון. לא ראינו קנה, לא ראינו מי ירה. לא ראינו כלום. דנה אומרת לי, קשה לנשום, והיא מתה. דנה מתה מהר. מאוד מהר. ואני אומר להדר, תקשיבי טוב, כאילו, יש לנו משימה אחת לשמור את כרמל חי. זאת המשימה היחידה שיש לנו כרגע, לשמור את כרמל חי, ולקראת 4:30, כרמל יודע שהוא לא יוצא. הוא יודע. הוא אומר לאבא, רק כשאתם קוברים אותי,
תקברו אותי עם הגלשן שלי. ואני כועס עליו באותו שנייה. אני אומר לו, כרמל, אל תגיד את זה, חכה שנייה. חכה שנייה. הצבא עוד שנייה מגיע, עוד שנייה, שעה 4:30 אחרת, עוד שנייה הוא מגיע, הצבא. ולא עוברות כמה דקות, הוא נושם נשימות קצרות והוא מת. הוא מת, יושב על הרצפה, ובעצם אני והדר שמים אותו ליד דנה, על הרצפה, והדר אומרת לי, אבא, אל תעזוב אותי. הגיעו טנקים, ב6:30 בערב הגיעו טנקים לשכונה שלנו. שומעים עברית ליד החלון פעם ראשונה. אני אומר לך, אני מתגעגע לדנה וכרמל כל יום, כל היום. זה הסיטואציה שלך. עכשיו, הגעגוע הזה, אתה לא יכול לברוח ממנו. הלוואי והייתי יכול למנן אותו, הלוואי. עכשיו, כשאני מסתכל על הדבר הזה, אני שואל את עצמי, תגיד לי, למה לי יש להגיד תודה? דבר ראשון לדנה. על 32 שנה איתה, הכרתי אותה בת 17.5 בגשר הזיו, גדלנו, חיינו, טיילנו, יצרנו משפחה מטורפת, קהילה מדהימה, יצרנו אחלה חיים. אני יכול להגיד מלא תודה לכרמל, רק על 15 שנה. גם זה לא מובן. כי קיבלתי בן מטורף, חבר מדהים, ובעצם קיבלתי הכי טוב בעולם. בהתחלה, הרבה אמרו לי, תגיד לי, אתה חוזר למקום הטבח הזה? נזכרתי בדבר קטן, שאני ודנה טיילנו בדרום אמריקה, קצרנו בקוסטה ריקה, ויש שם אתר תיירות מטורף שנקרא הר געש, ארנל, ואני ודנה יושבים באל טבקון, שמפניה ביד, מסתכלים להר, כל 10 דקות הוא זורק לבא. אבל כל 50 שנה הוא מפרק את לפורטונה, את הכפר למטה. יש שם כפר גדול למטה. אני רואה את החקלאי משקם את הבית שלי. ושאני שואל את עצמי, תגיד לי, אבידר, בסוף מי אתה? אז בסוף אני רק חקלאי שבא לשקם את הבית שלי, את המקום שלי, למרגלות הר הגעש שנקרא עזה. תודה. אוי, אוי. קודם כל אנחנו נמזוג מהוויסקי הזה שרק שמענו עליו מהבוקר. אנחנו עדיין עם עיניים אדומות ודמועות מהמפגש עם המקום, עם הסיפור שלך ועם איך שהיית נדיב וחלקת אותו איתנו. אז קודם כל תודה רבה לך על זה. לחיי קיבוץ בארי וקהילת בארי. תודה רבה, אבידר. ולחיי שניכם. חיים. תודה רבה. תודה לכם. אז יש לנו בעצם, היום התרכזנו בשני רכיבים. האחד זה אבוקדו. שאני אגיד לך את האמת, אני אוהב סלט אבוקדו. ויש תפוחי אדמה. אז אני חשבתי להכין היום מאכל מבית סבתי, שנקרא קנישס. זה מין לביבה כזו שעשויה מתפוחי אדמה, שבתוכה יש בשר, ואנחנו נאכל את זה עם מין סלסה כזאת של אבוקדו. יש כאן תפוחי אדמה שכבר חלטנו במים רותחים. אתם תקלפו אותם ותחזירו אותם לתוך אנחנו תמיד חולטים אותם בקליפתם. לא תמיד תפקידך בקיבוץ היה חקלאות, נכון? נכון, אני לפני החקלאות ניהלתי את ענף המזון אצלנו. הוא אחראי בעצם על המקדש הזה שנקרא חדר אוכל, כמו בית כנסת שלנו. אז זה מה שעשיתי, ואני אומר לך שהמעבר של החקלאות הוא היה מעבר מוזר קצת, כי יום אחד אני יושב אחר הצהריים בברז סודה של החדר אוכל, שתמיד זה מה שנקרא שהוא קר והוא חזק, זה הדבר הכי טוב שקיים בקיבוץ. והברז סודה... לא, זה פשוט כל כך, זה מחמם לי את הלב. אתה מדבר את משנתו של ידעי. כן, ואני יושב על... ה-DNA הנפשי שלו. פתאום אני רואה את המנהל חקלאות שהחלפתי אותו, מגיע שבוז, ואני אומר לו, דני, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, נשבר לי לרוץ אחרי כסף, אין לי כוח. אמרתי לו, תקשיב, דני, בוא נעשה
בוא נתחלף. וזה לא שאני הבנתי בחקלאות, לא הבנתי בכלל בחקלאות, רק הבנתי שיש פה צוות מטורף ומחויב. אתה גם שמח לעבודה? לגמרי. מה קרה לך? אתה ראית איפה הוא עובד? לא, בסדר, אבל אתה יודע, זה בעיני החווה. יום ראשון בבוקר, אני מגיע, איזה כיף. יאללה, יוצאים מהעבודה. שלומי, כן, קצת מלח. קצת מלח. אז יש לנו כאן את הפירה. אנחנו, כדי שהוא יתפוס, כמו שסבתא שלי הייתה אומרת, נמצק אותו. אנחנו נוסיף קצת קמח. כי אני לוקח מעט מהפירה הזה, כן. אני אשטח אותו בכף ידי, נחמד. אני מניח קצת מהמליט, כן. ואז לאט לאט הופך את זה למין קובה כזאתי. שלומי, תבזוק לי קצת. תבזוק בזוק, לך? בזוק לי. אתה סומך עליי? עשית ברור, יפה. בזוק. רואים שזה יד של אקונום, חביבי. אקונום לשעבר, אבל עדיין. אז תראו, אני אסיים פה עוד כמה הכנות אחרונות. בינתיים שלומי ייגש לפסנתר. והיום זה לא רק פסנתר, יש לנו גם מוזיקאים אורחים. 3 מוזיקאים, לראשונה בתולדות התוכנית. נהדרים במיוחד. הגיעו במיוחד לכאן, לפרק הזה. תודה רבה לכם. אני באמת בהתרגשות גדולה מכמה טעמים. קודם כל, אתם חותמים את המסע שלנו שהתחיל כאן בסביבת העוטף. עידאי הציע לי כמה וכמה שירים, אבל פעם הוא הציע לי שיר שעוד לפני שהכרנו, לפני שדיברנו, נראה לי כמו השיר המושלם, לפתח הר הגעש, מילים של דן אלמגור, לחן של דני ליטני, ביצוע המקורי של חווה אלברשטיין. והשיר הזה תוהה, מה גורם לעיקרים לחזור כל פעם למקום, הוא אומר, למדרונות אשר בגדו. אתה נותן את המטאפורה הזאת, אתה מספר שאתה חוזר לפה, ואיך ראית בעצמך את העיקר שמשקם את הבית, שניזוק מהר הגעש, וזה יותר קוסמי מזה, יותר הולם מזה, לא יכולנו לבקש. עוד סיבה שאני מתרגש ממנה מאוד, שזאת פעם ראשונה, אני חושב, בשתי עונות שאני מנגן עם החברים שלי. אני רוצה להציג אותם על הגיטרה, יש לנו פה את עוזי רמירז היום. על הבאס ושירה אור אדרי. יונדב הלוי על התופים. ועל התאורה האלוהים, כמו שאומרים. 1, 2, 3. כשאתה קורא בעיתונים על התפרצות הר געש בסיציליה, על קבורתם של 2 כפרים שלמים בצ'ילה או בהודו, כשאתה קורא בעיתונים אתה שואל את עצמך מדוע זה שווים העיקרים דווקא למדרונות אשר בגדו, מדוע זה אינם נסים משם ומחפשים מקום יותר בטוח שבו יוכלו סוף סוף לחיות בשקט אחת ולתמיד. הרי אחת לכל כמה שנים, כך בפירוש כתוב בעיתונים, שוב תתפרץ עליו במנהר ותאיים לקבור את כל הכפר. מדוע זה לחזור הם מתעקשים? מדוע את הכפר אינם נוטשים? אחת ולתמיד יש
לפעמים אתה פוגש את הים, והוא שואל, אמור נא לי מדוע? מדוע מתעקשים אתם לחיות לפתח הר הגעש? הרי ניתן למצוא עוד בעולם אדמה שקטה ללא עשן ורעש, אדמה מוצקת וטובה שלא תרעד מתחת רגליכם. מדוע זה אינכם נסים מכאן ומחפשים מקום יותר בטוח שבו תוכלו סוף סוף לחיות בשקט אחת ולתמיד? ואז אתה פתאום מבין אותם, את העיקר שעל הצ'יבורסו ואת האם שעל הפוג'יסה ואת הילד על הווזו. גם הם יודעים ודאי שבעולם פינות שקטות יותר מהר הגעש, והאדמה מוצקה מזו שבו תמונים בתי אבותיהם. גם הם היו אולי נסים משם ומחפשים מקום יותר בטוח שבו יוכלו סוף סוף לחיות בשקט אחת ולתמיד, אחת ולתמיד. למדרונות ההר ומחכים אולי מחר ומקווים ליום שעוד יבוא שבו ההר ישקוט מזעפו, ואז על הבזלת השחורה אז יוריק הדשא ויפרח אחת ולתמיד. אחת ולתמיד. וחיטטו חרב למזמרה, מזמרה לחרב, וחוזר חלילה, ושוב בלי הרב. וחיטטו חרב למזמרה, מזמרה לחרב, וחוזר חלילה, ושוב בלי הרב. ההתרגשות פה עולה על גדותיה. הרבה ציפיות, הרבה... תקני 6, זה ששלומי. בסדר? חברים, זה לא מובן מאליו שהכנסתם אותנו לבית שלכם, אחרי השער הצהוב. עם כל הקושי ששמענו היום, לי זה היה תיקון. לחיי החיים. לחיי האדמה. תודה, תודה לכם שבאתם. תודה לכם על הכל. לטבול, אה? ושרץ בידו. הנה, מין משהו כזה למשל. ככה? ככה הייתי עושה את זה. מדהים. וואו.